20 קילו בצלים, 15 קילו שום, ביצים, 1,000 ביצים, כמובן הגרגירים, 100 קילו גרגירים חומוס, נתחיל לעבוד. אחד, לא קיים בשום מקום. ארבעה אנשים מכינים סעודה ל-700-800 איס, בתוך 3 שעות, הניחו אותה אפילו, אפשר לנתן. לא יודע, זה חומוס ממש, אולי זה הכי טעים שאני אי פעם אכלתי. אני אוכל חומוס בכל הארץ. באמת, החומוס הכי טוב בארץ. דרך הטעמים של האוכל הזה, אנחנו מרגישים את החיבור בינינו. גם מי שמכין את האוכל הזה זה החברים. עושה משהו? טוב. כשאתה יושב סביב השולחן ב-6 בבוקר, אחרי שיעור עם חברים, אנחנו מרגישים אחד לשני. כולם פה מתקבצים לאותה המטרה, תקן את הקשר בינינו. יש פה חילונים, יש פה דתיים, יש פה שמאל, יש פה ימין, ומעל כל זה אנחנו מוצאים את המקום הזה מהבטן, שאתה מתחבר לאנשים ולא שופט. זה ניתן עוד נדבך. אמיתי ועמוק של משמעות. משהו שהוא יותר גדול גם ממני, גם ממנה, ומשותף. היו לי המון המון שאלות שלא קיבלו מענה בשום מקום אחר. אני זוכר שראיתי איזה קליפ של הרב, שמאוד ריגש אותי. הוא מסביר כאילו בדיוק על התהליך שאתה עובר, לך לתוך הלב. במהלך כל ההרצאה הראשונה, אני בכלל חשבתי שהוא מדבר אליי. שהוא עונה לי על כל השאלות שאי פעם שאלתי. אתה יושב אחרי שיעור בוקר, שאתה נכנס לתוך נבחן הנשמה שלך. ומנסה להתעסק בדברים הכי, הכי משמעותיים בחיים. לפעמים זה קל, לפעמים זה קשה. שיעור זה ממש כמו אוכל הנשמה. מה שיפה פה זה שאחרי השיעור, אחרי שאנשים סופגים ככה את האוכל לנפש, הם יורדים לפה ואנחנו ממלאים להם את הבטן באוכל ככה מהלב. זה הסיפור האהבה, מה שאתה רואה. חומוס. אתה יודע, זה כמו שהאוכל של אמא, למה הוא הכי טעים? כי יש בו את התבלין הזה שנקרא אהבה. מה קודם? אני לא יודע, אבל פה הכי טעים לי. האווירה שבה כל זה קורה, כל זה מתבשל, וכל זה נאכל, ואיך זה נעשה, ועל ידי מי זה נעשה, זה כנראה עושה את כל ההבדל. אנחנו כאילו עושים חומוס, אבל המטרה בעצם זה לחבר בין אנשים, זה עושה השלמה. ככה, הלב מלא ברגש, והבטן מלאה באוכל טעים.